שאנחנו מתחילים ממנו נקרא קושינגנז יד אחת. שביד אחת אנחנו משתמשים במעגל אופקי. מעגל אנכי. ומעגל בניין. בשתי ידיים יש הרבה תבניות, אבל החשובה ביותר נקראת פעם בוג'יה. היא פועלת על ארבעת הכוחות העיקריים של הבניין. ואותם מתרגלים גם בהליכה. וגם לאט וגם מהר. השלב הבא אחרי הפושינג הנדס זה לתרגל תנועות מתוך הפורם של האיצ'י בזוגות, או בתור יישום מלחמתי או בתור תרגיל סימטרי. אנחנו נראה שני תרגילים, אחד מבוסס על התנועה שנקראת להבריש את הברך ולדחוק, והשני, מה שעשינו בשיעור הקודם, התנועה שלנו. לכל תנועה יש את היין והיאנג שלה. כשאני ביאנג, הבן זוג שלי ביאנג. וכשהוא ביאנג, אני ביאנג. ואפשר לעשות את זה בעמידה. או בצעדים. לאט או מהר או עם רגליים. אוקיי, התנועה השנייה נקראת ידי עננים, וכשיש התקפה אני יכול להשתמש בידי עננים אחד. ואם תסתכלו, בעצם שנינו עכשיו מגיעים למצב מאוד דומה, ואת זה אפשר גם לעשות בצורה יותר יעילה. אז זה היה קצת מעבר לפורם של ריצ'י, תודה רבה.